לסמטר יש לך פה איזה דוכן פתאום. כן, זה בעיקר פתוח. בסופי שבוע. ברוכים הבאים לדניה. עיר ואם בישראל. יש עכשיו סדרה בטלוויזיה. כן, שמעתי על זה. שווה שווה? מאוד. עם קוראים לה לוסי איוב. זה היו ועמנואל הלפרין. עמנואל הלפרין, כן. וואו, אני שמעתי על זה, אני די נדהמתי, כי אני זוכר אותה פעם מהטלוויזיה בתור קריין. לא ידעתי שהוא שחקן. הוא משחק שם. You see here, מוחרקה. This is traditionally Goya. It's the place where Elijah, you know, Yeah. Elijah. Elijah, Elijah. Mm-hmm. yeah, he had a war with the prophets of the Baal, of the bad god. Duo. The contest. Contest, yeah. Contest. So this was traditionally they show the place. After that he slaughtered all of them. Yeah. Then it became a war.
ובגלל הסיפור הזה יש אוונגליסטים שבטוחים שאיפשהו פה בכרמל יש נפט. איך אתה מסביר את זה? לא. זה הכל ניסי, כנראה הביא לי שם איזשהו זה חומר דליק. מסיפורי אילן. כן, נכון. אילן היה משלחת שאמנון שלח אותו כן? היה אמיתי, כי הרי הם מימנו את העונה הראשונה או משהו כזה ביוקנעם, את העונות הראשונות, כן. ואז אמנון מידע את אילן ועוד כמה חבר'ה ללכת למשלחת ארכיאולוגית עם האוונגליסטים. כן. הוא תיאר את זה, היה תמיד מתאר את זה, איך הם הלכו, והיה להם נביא עם מטוטלת כזאת, ולפי זה הוא אמר מה הכיוון ללכת. כן. בסוף הגיעו לאיזה מערה מלאה זבל מודרני, ואמר להם, פה! קצת ניקו את הזבל, ואז היא מגיעה. רגע, מה זה מטוטלת? הוא הלך כן. עם זה? מטוטלת או זה מין מקל כזה? מטוטלת. כן? כן. אז בסופו של דבר... הוא הרגיש לאן הכיוון. כן, אז הוא הביא אותם למערה, הסתובבו, הביאו אותם למערה, חפרו במערה, לא יצא כלום, ואז הם הרימו ידיים, איך הם הסבירו את זה למאמינים שלהם? אני כבר שמעתי הסברים, שהיינו, עמדתי בעיר דוד, אז אנחנו היינו מקבלים כל מיני מכתבים מופרעים לגמרי מכל העולם, אוקיי? אנחנו עובדים בעיר דוד, אז אחד שלח לנו מכתב עם מפה